ערב טוב לכם, אנחנו ממשיכים עם הגל הפתוח והעדכונים לגבי מה שקורה בצפון. אנחנו כאן בערוץ 20. מה שידוע עד כה, ששלושה עד חמישה מחבלים ניסו להתקרב לגבול, יכול להיות שהם אפילו חצו באיזה מטר את הקו הכחול. אסף משניות, הכתב הצבאי של ערוץ 7, חצו או לא חצו? הם חצו, לפי מה שצהל אמר לי, הם חצו בכמה מטרים. בכמה מטרים חצו? בכמה מטרים זה... צהל יורה, מבריח אותם, מסוך של השן, כי יש כוחות שנמצאים בשטח. צריך להגיד, עד רגע זה, אין נפגעים לכוחותינו. לכוחותינו אין נפגעים. אין נפגעים. האם יש נפגעים לחיזבאללה? זה עכשיו מגיע פה הדיווחים הסותרים. צהל לא יודע עדיין מה המצב המחבלים שחדרו לתוך ישראל. בתוך לבנון יש דיווחים סותרים בקרב ערוצי התקשורת הלבנונים. חלק אומרים שיש לפחות שני הרוגים, חלק מדברים על פצועים, חלק אומרים שכולם חזרו חזרה ללבנון ללא פרק. תשמע, אסף, עכשיו בוא נתחיל לדבר על אחרי שאמרנו את הפרטים הבסיסיים, בוא נתחיל לשאול את השאלות. אני כבר רואה אנשים ברשתות ובעוד מקומות שואלים באמצע היום, במצב שהצבא הכי דרוך, חיזבאללה שולח מחבלים שלו לגבול, כי מה? הוא חושב שלא יראו אותם? זה עכשיו שאלה האמת נורא מורכבת, מה היה המטרה של חיזבאללה בתוך המהלך הזה? האם יכול להיות, אני אגיד לך למה אני מרמז, האם יכול להיות שגם החיזבאללה חיפש דרך לרדת מהסולם, לאחר שלפי פרסומים זרים ישראל העבירה מסר, שהיא תפגע בחיזבאללה חזק אם הוא יפגע בחיילי צהל? זה תלוי מה סוג הכוח שנשלח. כלומר, יש דיווחים שונים בחיזבאללה איזה כוח נכנס לתוך ישראל, וחלק מהדיווחים מדברים על מדובר בכוח רדואן, שזה כוח... זה כוח העילית שלהם. כוח העילית שלהם, שמטרתו המרכזית היא לבצע בעיקר חטיפות. כלומר, אם באמת זה הכוח שנשלח, אז כנראה שדווקא לא זו הייתה המטרה, אלא דווקא הייתה מטרה להשיג איזשהו הישג אסטרטגי מאוד חשוב. אם מדובר בכוח אחר, אפשר אולי לבוא ולומר שחיזבאללה ניסה להעביר פה סוג של מסר, להיכנס קצת ולחזור בחזרה לתוך לבנון, במטרה אולי להוריד את גובה הלהבות והמתיחות. אם כי כל עוד אנחנו לא נדע איזה כוח נכנס פנימה לתוך ישראל, וכל עוד לא נדע גם מה מצב הפצועים שם, לא נדע בדיוק מה הייתה מטרת העל שלו, ואנחנו גם צריכים לחכות לראות מה הודעת חיזבאללה שאמורה להגיע עוד מעט, ולפי זה גם נוכל לדעת יותר אולי. לאן פנינו? האם לדעתך, אני לא יודע אם זה במנדט שלך, האם לדעתך חיזבאללה מכוון את הפעילות שלו פנימה כלפי המצב הקשה בלבנון, הביקורות שהוא רוצה להראות שהוא עדיין רלפנטי במאבק נגד ישראל, או החוצה הוא רוצה לנסות לטרפד או להקטין את הפגיעות המחיבות שישראל עושה לכוחותיו ולאיראנים במרחב המזרח תיכוני? בעיניי זה לא זה ולא זה, כיוון שחיזבאללה למעשה נמצא פה בסוג של משולש אינטרסים מאוד מאוד סותרים אחד לשני. מצד אחד הוא באמת רוצה לעצור את התקיפות הישראליות נגד כוחותיו, מצד שני הוא נמצא ללחץ מאוד מסיבי בתוך לבנון. כל התמיכה הציבורית שהייתה לו בשנים האחרונות סוג של נעלמה כמעט לחלוטין. ההפגנות שיש היום בבירות ובטריפולי מכוונות בעיקר נגד חסן נסראללה. כן. ומהצד השני נמצאת איראן, השלישי נמצאת איראן, שהאינטרס של איראן הוא אינטרס של חיזבאללה יעשה כמה שתוצאות לישראל בגלל התקיפות שמיוחסות לישראל באיראן. ערב טוב לאלוף במילואים קובי מרום, לשעבר המפקד הגזרה המזרחית בדרום לבנון. שלום שמעון, ערב טוב מהצפון. ערב טוב. מה זה מהצפון? איפה אתה נמצא? אני נמצא בצומת רג'ר, קילומטר מאזור רוע, ממש בצמוד. מה זה? אתה ממש על הגבול? כן, כאן אני גר רגע, אל תופתע. קודם כל, כבוד, יפה מאוד. בדרך כלל, בדרך כלל כיף גדול ונוף יפה. תשמע, למה דווקא גזרת הרדוב היא יותר מסובכת ויותר רגישה לפיגועים עם כל ההיסטוריה שהייתה? תראה, קודם כל, האזור עצמו הוא הררי ועם הרבה מאוד שיחים, מה שמקשה מאוד ומאפשר לשאלתך למחבלים גם ביום לנסות לחדור לתוך, לעבור את הגבול ולנסות לפגע בצהל. אבל צריך לומר, בערב הזה, שימון, מגיע, צריך לציין את המוכנות גם המודיעינית וגם המבצעית של צהל. עכשיו, אני חושב שהאירוע הזה כפי שהוא עכשיו, כשישראל מכילה אותו, הוא מעביר לצד השני מסר מאוד בעייתי. הרי מה מנסה נסראללה לעשות בשנה האחרונה? הוא מנסה ליצור כללי משחק חדשים. לא רק להרתיע את ישראל מלתקוף בלבנון, מה שהיא עושה כבר הרבה שנים, אלא גם לומר שעל כל תקיפה בסוריה, על אחד מהאנשיו, הוא יגיב. הוא מגיב מאז ספטמבר האחרון, מאז אפריל והיום. הוא מציב קווים אדומים, עומד בהם למרות המצוקה שהוא מצוי בה, ואני חושב שלישראל בכללי משחק כאלה ובמשוואה יש בעיה מאוד רצינית.
כי צריך לזכור, שימון, הציר השיעי ימשיך להתחמש, ההתבססות האיראנית תמשיך, פרויקט הדיוק שישראל נלחמת בו בנחישות ימשיך, והקבלה של כללי משחק כאלה יוצרת בעיה מבחינת ישראל. אני חושב שישראל צריכה בעיתוי שהיא תמצא לנכון ליצור משוואה אחרת, גם במחיר של סיכון והסלמה. אני חושב שזה קריטי, אם אנחנו רוצים להמשיך להילחם באפקטיביות גם בהתבססות בסוריה וגם בפרויקט הדיוק של האיראנים ברחבי המזרח התיכון. כלומר, מה שאתה אומר שהמשוואה שבה אסור לישראל לפגוע במחבלי חיזבאללה, לא רק בלבנון, אלא גם בסוריה, פוגעת בניסיון שלנו לפגוע בצורה אפקטיבית במאמץ ההתבססות שלהם, למרות גל התקיפות של ישראל, במיוחד לאחרונה? תראה, המב"ם של ישראל בסוריה הוא מוצלח מאוד, והוא חייב להמשיך, וישראל נוחלת בו הצלחה. אבל צריך להבין שהחיזבאללה נמצא גם בסוריה, והעובדה שנסראללה בדחיפה של האיראנים מנסה לייצר פה קו אדום, היא מאוד בעייתית. תראה מה נסראללה עשה בימים האחרונים. כל צהל היה בכוננות על גבול הצפון, חסימת צירים. הוא מצליח, למרות המצוקה האדירה שלו בלבנון, של משבר כלכלי, של סנקציות, של חיסול סולימני, של אבטלה גואה, של מטבע שקורס, למרות שהחיזבאללה מנהל את הממשלה, הוא מצליח להציב קווים אדומים ולעמוד בהם. אז נכון שלשמחתנו לא נפגעו חיילי צהל, אבל הוא מצליח להכתיב את סדר היום כאן על הגבול, וזה בעיניי מאוד בעייתי. ישראל צריכה להפוך שימות המשוואה. ישראל צריכה להרתיע את הארגון, להמשיך במאמץ האדיר בסוריה, ולהמשיך לפעול גם בלבנון. אני רוצה להזכיר לעצמנו, זה מבין השורות, ישראל לא פועלת כבר למעלה מעשור בלבנון. זה מאוד בעייתי. זה לא כל כך מדויק, נדמה לי, לפני מספר חודשים כן פגענו להם ברכיב מאוד חשוב בבירות, אם אני לא טועה. אתה צודק, אבל זה היה אירוע מאוד מאוד חריג על פני למעלה מעשור, כך ש... ישראל נמנעת בגלל הארסנל האדיר שיש לחיזבאללה והאיום על החברה, על תושבי מרכז הארץ והאתרים האסטרטגיים. ולכן כללי המשחק כאן, כשמסתכלים עליהם אחרי שהאשן מהאירוע נמוג, הם מאוד בעייתיים. קובי, אני רוצה לדבר איתך שנייה על צהל, בסדר? בבקשה. תשמע, מגיע מילים טובות גם לרמטכ"ל כוכבי, גם למפקד פיקוד הצפון, נדמה לי ברם, וכל האנשים מתחת שמסו עבודה טובה, ואני שואל אותך הערב הזה, עד כמה אנחנו יכולים לדבר על הפעולות שצהל עשה כדי להגיע לתוצאה הזאת? ואתה מבין למה אני מתכוון? אני חושב שהמוכנות של צהל ופיקוד צפון היא ראויה לציון. מערך המודיעין ככל הנראה עבד בצורה מעולה, וצריך להגיד בערב הזה שבחים לצהל שסיכל את האירוע, אבל כשמדברים על כללי המשחק, המאבק בגבול הצפון ובציר השיעי לא הסתיים, שימון, אני חושב שאנחנו מצויים במשוואה מאוד בעייתית. זה דבר ברור, ואנחנו נמצאים באמצע מאבק. אני רוצה לשאול אותך, לאור ניסיונך לסיום, האם באמת חיזבאללה התכוון לבצע פה פיגוע, כאשר הוא שולח חוליה באמצע היום, כאשר הוא יודע שהצבא דרוך? תראה, נסראללה פה הולך על הקצה. למרות האילוצים שלו הוא מחליט להגיב, והשאלה היא למה הוא מגיב, למה למרות ההצעות, הרי הוא לא רוצה מלחמה, בטח במצוקה שהוא נמצא בלבנון. נסראללה מעריך שהוא יכול לשלוט בגובה הלהבות, והאירוע היום מראה שהוא הצליח לא רע, זאת אומרת, הוא הגיב, לא נפגעו לו אנשים, ככל הנראה, והוא בעצם עמד במילתו ושלט בגובה הלבות. יש פה אירוע טקטי קטן שהסתיים, הוא העביר לציבור בלבנון ולאזור, אני עומד במילתי, הוא ממשיך עם כללי המשחק שהוא אומר על כל פגיעה באנשי אני אגיב, ולכן זה הצליח לו, אבל טבעם של אירועים כאלה, שימון, שהם יכולים גם לצאת משליטה, בעיקר בנושא של נפגעים משני הצדדים, האירוע הזה כפי הנראה מסתיים ללא נפגעים, ולכן ישראל מכילה אותו, ונסראללה יכול לשדר לאנשיו לקראת החג, הנה עמדתי במילתי, אבל כשמסתכלים לטווח הארוך, אנחנו במשוואה בעייתית, כדאי שנאמר את זה לעצמנו, ואני חושב שזה אחד הסוגיות המרכזיות מלבד הקורונה על סדר היום של הקבינט הישראלי,
איך משנים את המשוואה בגבול הצפון. קובי מרום, לשעבר מפקד החזית הדרומית בפיקוד הצפון, המזרחית, סליחה. תודה רבה לך. תודה, שמעון, ערב טוב. טוב, יש לנו דני הטוב על הקו? כן. אהלן, דני, ערב טוב. אהלן, היי, ערב טוב, שמעון. תשמע, אני רוצה לשאול אותך דווקא באמת, בתור האחראי אליך, ראש מוסד לשעבר, בכיר בצפה וגם ממפלגת העבודה, האם במצב שבו אנחנו נמצאים במלחמה מבחוץ, גם במקומות רחוקים, ממזרח לנו, וגם במקומות קרובים לנו, מצפון לנו, האם זה הזמן לעשות הפגנות נגד ממשלת ישראל? מה אתה אומר? אני רוצה להגיד שאנחנו נמצאים במצב הזה כבר תקופה ארוכה, ואנחנו פרוסים ומתוחי זרועות, מכיוון זה לא פשוט לצבא קטן כמו צהל, לפעול על פי צמצומים זרים בכל מיני מקומות מאוד מאוד בעייתיים ורחוקים, ובא בעת בעצם להיות מוכן משהו יפרוץ בכל אחת מנקודות הגבול. זה יכול להיות הגבול עם לבנון, והגבול עם סוריה, והגבול עם מצרים, והגבול עם רצועת עזה. וקודם כל אני רוצה לומר, מבחינת היוזמה הצבאית ביטחונית של צה"ל, אני לא חושב שנכון שאנחנו נשנה את כללי המשחק היום, דווקא היום, וניזום פעילות כנגד החיזבאללה, מכיוון שאנחנו נעזוב אז גזרה הרבה יותר מסוכנת לנו, גזרה שאנחנו משקיעים בה לפי פרסומים זרים ולעיתים גם לפי ההודעות של דובר צה"ל, הרבה מאוד מחשבה, הרבה מאוד משאבים, הרבה מאוד כוח, וזאת הגזרה הסורית. דני, אבל אומר לפניך אלוף במילואים קובי מרום, שהיה מפקד הגזרה המזרחית, הוא אומר אנחנו נמצאים במשוואה לא טובה למדינת ישראל. אנחנו לא יכולים באמת לפגוע באופן אמיתי בהתבססות. שמעת אותו? שמעתי אותו, ואנחנו צריכים לבחור את סדר העדיפויות. סדר העדיפויות לדעתי הוא סדר עדיפויות נכון. קודם כל הגזרה הסורית. לעשות כל מאמץ שכוחות איראנים וכוחות פרו-איראנים לא יתקעו יתד עמוקה ברמת הגולן בגזרה הסורית ויפתחו מולנו חזית חדשה. חזית רמת הגולן, שאותה גם החיזבאללה ניסה לפתח, וגם האיראנים בפקודו של סולימני ניסו לפתח. בלבנון המצב קשה, ולא פשוט. ואנחנו כבר שנים רואים את מדינת לבנון אחראית על מה שקורה בשטחה ומשטחה. וצריך לבוא בטענות לא לחיזבאללה, אלא קודם כל ולפני כל דבר אחר לממשלת לבנון, כמובן שגם לחיזבאללה, אבל אסור בשום פנים ואופן לשכוח שמי שמארח את החיזבאללה, גם אם זה בעל כורחו, זו ממשלת לבנון. וממשלת לבנון היא פרו-חיזבאללהית, ולחיזבאללה יש שם קר מאוד נוח לפעולה, וצריך בין היתר גם להזהיר את ממשלת לבנון, ועם חלילה תפרוץ מערכה בגבול הצפוני, צריך יהיה לפגוע גם בחיזבאללה. דני, אני רוצה לשאול אותך, כראש מוסד לשעבר, אני רוצה לשאול אותך, מה דעתך על המוסד היום? לדעתי, המוסד הוא גוף מצוין, שהולך ומשתבח ככל שחולף הזמן, ומפתח יותר ויותר יכולות. אנחנו רואים... היית אומר יכולות מדהימות? הייתי אומר יכולות יוצאות מן הכלל טובות. ואני אומר עוד דבר, אני אומר שעדיף לא לצאת בתופים ובמצלתיים, לא להראות ארכיונים ולא לרמוז על הצלחות כאלה והצלחות אחרות, מכיוון שסוד כוחנו זה בשתיקתנו. ומה שאתם צריכים להבין, או מה שהציבור צריך להבין, זה ש... שמתפרסמות ידיעות על בסיס מקורות זרים, בין אם הן מדויקות, בין אם הן לא מדויקות, הדבר הזה מעיד, אנחנו לא יודעים להגיד אם זה מדויק, אבל הדבר הזה מעיד על קצה קצהו של קרחון, רואים רק את השפיץ ממש העליון ביותר, כל השאר מוסתר וטוב שכך, וצריך להמשיך בפעילות... אבל דני, ברגע שזה מוסתר יותר מדי,
יכול להיות שיש חלקים במדינת ישראל שלא מבינים את גודל האירוע, את גודל ההישג. אני לא אסתכל ואני אגיד אפילו גודל הנס, וממשיכים לא... להתעסק פה בשטויות. קודם כל, לא מעניין, לא צריך לעניין, האם הדבר הזה משפיע או לא משפיע על אזרחי מדינת ישראל, מכיוון שהם לא צריכים לדעת מזה. ואם אנחנו נוציא את הדברים האלה אפילו ברמיזות, ותושבי מדינת ישראל ירגישו הרגשה מסוחררת לטובה, אנחנו נפגע ביכולת של המוסד להגן על האינטרסים החיוניים של מדינת ישראל. ולכן במקרה הזה הציבור לא צריך לעניין. ביחס להפגנות, אנחנו דמוקרטיה, וכאשר יש סיבות לקהל כזה או קהל כזה להפגין, אם זה כנגד ראש ממשלה, אם זה כנגד ממשלה, אז זה נשמע תפעה של הדמוקרטיה. צריך להפגין. אני לא אוהב את האלימות, לא מהצד הזה ולא מהצד הזה. מכיוון שבסופה האלימות יכולה להידרדר ולפגוע בחייו של מישהו, אפילו בחייו של ראש ממשלה, ואת הדבר הזה צריך לעצור בעודו ואיבו. אבל הפגנות, אין שום סיבה לא להפגין. דני, אם אפשר רק לשאול, זה אסף משניות מבשנה. די, אסף משניות רוצה לשאול אותך שאלה, הוא קצת צנוע, הקול שלו נמוך, אסף, תעלה, תעלה את הפולים. הזכרת מקודם שהציבור הישראלי לא צריך לדעת מה המוסד עושה ומה בעצם הפעולות והמבצעים שאנחנו עושים באיראן או בכל מקום אחר שאנחנו עושים אותו. השאלה, האם זה צריך להיות כל כך עמוק שגם המסר הזה יישאר כל כך עמום עד שגם היריבים שלנו לא ידעו מזה? כי בסופו של דבר אנחנו מדברים פה על סוגיה שהרבה ממנה נובע מהרתעה. ואם גם היריבים שלנו לא יודעים בסופו של דבר שצהל או שהמוסד או שכל גוף אחר מגיע ועושה פעולות בשביל לנטרל אותו, האם זה אנחנו לא מפספסים פה חלק מהמאמץ שאנחנו פועלים לגביו? לא, לחלוטין לא, מכיוון שהיריב מייחס לנו גם פעולות שאנחנו לא עושים, ובוודאי מייחס לנו פעולות שאנחנו עושים. ולכן ההרתעה הרבה יותר גדולה. תאר לעצמך שיש פעולות שלא אנחנו עשינו, וכשישאלו אותנו אנחנו נאמר, מה פתאום זה לא אנחנו? זה בוודאי לא יגביר את ההרתעה, זה יקטין את ההרתעה. ולכן לא אכפת לי בכלל שרואים אותנו כדמון שמסוגל לעשות הכל בכל מקום בעולם, בכל רגע נתון. זאת תרתעה, נשמע? דני אטום, לשעבר ראש המוסד, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לכם. אנחנו נצא להתפרנס, אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן בערוץ 20, ממשיכים בעדכונים חמים, מה קורה, ואולי גם נצליח לנחש מה יקרה. כמובן שאני אקווה לטוב. להתראות. ערב טוב לכם. לאור האירועים בצפון, שינינו טיפה את מתווה התוכנית ריקלים ושוט, התחלנו כבר בשידור בשש וחצי, אנחנו כאן בערוץ 20, נמשיך לתת לכם את כל העדכונים החמים שקורים, ועוד אנחנו אומרים את זה, אסף משניות, אתה רוצה, יש לנו את התגובה של חיזבאללה. זה לא בדיוק תגובה, התגובה הרשמית אמורה להגיע עוד מעט, זה בינתיים דיווחים שמגיעים בכלי התקשורת הלבנונים, שמדברים על כך שחיזבאללה מכחיש כל קשר למה שקרה למעשה בשלוש וחצי, הוא אומר זה, לפי הדיווח, זה לא כוחותיו, זה לא אנשים שלא כל חילופי... זה שוודים? על מי אנחנו מדברים? האמת יש מצב, כיוון שיש כוחות יוניפיל שנמצאים במקום של האום, חלקם גם כן נראה שחיילים משוודיה, אז יש מצב שאולי לזה חיזבאללה מכוון, אבל תשמע, האמת היא, צריך לומר את האמת... בעיניי זה מגוחך. גם בעיני צהל אפשר לומר שזה די מגוחך. צהל מדבר על כך שהוא עקב אחרי החוליה הזאת כבר שלושה ימים פלוס מינוס, הוא ידע במשך כל שלב ושלב. צהל הוציא את זה? צהל אומר את זה בתדרוכים שהוא מוסר, זה דברים שהוא מותר להגיד את מה שאתה אמרת עכשיו? כן, זה אמרו לי שאני יכול להגיד את זה, אז כנראה שמותר. אוקיי. צהל הכיר את החוליה הזאת, צהל עקב אחריה, היא לא משהו שהפתיע את... בוא תן לנו, לפני שאנחנו פונים לאייר קורס בענייני קורונה, בוא תן לנו סיכום מצב נכון לרגע זה, לצופים שמצטרפים אלינו, מה אנחנו יודעים על האירוע בצפון? אז מה שאנחנו יודעים עליו זה בשעה שלוש וחצי פלוס מינוס, נכנס של כוח... שככל הנראה הוא שהוא של חיזבאללה, חיזבאללה עדיין מכחישים את הסיפור הזה, אבל זה ככל הנראה מגיע מחיזבאללה, לכיוון הר דוב, אזור שאין בו גדר, מכל מיני סיבות טופוגרפיות. פיזיות, זה אזור מאוד הררי. מאוד הררי, וגם יש שם יער מאוד קשה לשים שם הגדר. הוא נכנס לשם, הוא מצליח לחדור לאזור שטח ישראל במרחק של כמה מטרים, תצפתניות של צהל מאתרות את זה מיד, ואז מתחילות בעצם תגובות של צהל, שכולל ירי, של, ירי מיסוך של פגזים, וגם ירי... תגיד לי, אסף, לפני שאנחנו עוברים... תגיד לי, אסף, ואנחנו מחכים לתגובות,
וראש הממשלה הודיע על דיון ביטחוני וכל הג'אז הזה. תגידי, יכול להיות שצהל לא רצה לפגוע במחבלים? אני לא מאמין שצהל לא רצה לפגוע במחבלים. אני לא מאמין לך. אני אסביר לך גם למה. כמות... אם אנחנו עוקבים אחרי שלושה ימים. נכון. ואם אנחנו יודעים שמתקרבים אלינו, ואם תצפיות, תצפיתניות זיהו אותם, ויש לנו שם העליונות אווירית מוחלטת, ואם שום מחבל לא נשרט, יוסטון, קודם כל, we have a problem. קודם כל צריך לומר שאנחנו עוד לא יודעים באמת אם לא היו פצועים באירוע הזה. הדיווחים מלבנון עדיין סותרים. כלומר, יש דיווחים שאומרים שלא היו פצועים, יש דיווחים שאומרים שהיו פצועים. האם המטרה הייתה לסגור את זה כמה שיותר מהר? כן, יש איזה עניין שאף אחד לא רוצה עכשיו בתוך קורונה. אתה שואל אותי, עשו להם ירי מרתיע שהם ילכו כדי שלא נסתבך ונלך. זה יכול להיות. אם אמרת קורונה, בוא נדבר עם יאיר קורס, הכתב הבריאות המצוין של מקור ראשון על הנייר. אהלן, שמעון, שלום, אסף. תשמע, לא יצא לנו הרבה זמן לדבר, אני משוטט בדרכים ואתה לא בא לאולפנים. תן לנו דוח מצב מה קורה עכשיו ותהיה זהיר איתי, כי אני לא אוכל סתם נתונים, בסדר? כלומר, אם מה שקורה עכשיו... אוקיי, תשמע, אתה לא יכול סתם נתונים, ולכן בוודאי לא תופתע שאני אגיד לך שהנתונים שהבוקר התעוררנו להם עם כ-1,000 חולים חדשים, ובדיקות הן מאוד נמוכות, זה לא אומר כלום. עצור, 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 עצור. זה לא אומר כלום. לא, לא, יאיר, התחלת לא טוב. לא חולים, נדבקים. יש פה פער גדל ועולה... לא, לא, הם נדבקים, הם לא חולים. במיוחד היום, במיוחד היום הם חולים, כאשר כל ההנחיות של משרד הבריאות השתנו, ולא בודקים כל בן אדם שקם בבוקר וראה את השם קורונה בעיניים או חלם על קורונה, רק בעיקר סימפטומטים נדבקים, בהכרח מי שנבדקים היום הם חולים. וגם לפני כן, כשאתה מתעקש לומר שהם לא חולים, יכול להיות שהם גם פרסימפטומטיים, זאת אומרת שהיום נכון. הם מזוהים כחולי קורונה, כנשאי קורונה, ובעוד יומיים יפתחו סימפטומים. היום לחלוטין אפשר לומר, עם ההקשחה של ההנחיות החדשות לגבי הבדיקות, לא כל בן אדם שמרגיש איך, אבל, אבל יאיר, קורונה. יאיר, איך אתה מסביר את הנתון הדי ברור, שמספר החולים הקשה כמעט ולא עולה? ומספר המתים... הוא עלה בצורה משמעותית, אם תראה את העקומה. הם אמרו שעד אמצע, יאיר, הם אומרים שעד אמצע אוגוסט יהיה פה בערך כ-1,000 חולים קשים. אוקיי? זה מה שהם אומרים. רוצה להתערב שלא יהיה? אני רוצה לומר שמי שהם אומרים זה חישובים מתמטיים שלוקחים את המצב היום, מחשבים את מה שלמדנו עד כה לאחור, ולפי זה מנתחים בכל מיני משוואות מתמטיות מסובכות, ומנסות לחזות את העתיד. האם זה הדרך לחזות את העתיד? האם אנחנו לא נוכל להשתלט על עצמנו ולמנוע את ההתקהלויות ולמנוע את ההדבקות? יאי, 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 בואו, יאי, אני לא מצליח מכל... הכל מתמטיקה. עד רבה, בואו נדבר מתמטיקה. האם אתה מסכים איתי שיחסית למספר הנדבקים בגל הראשון, מה שנקרא, מספר החולים קשה והחולים ממש בגל השני הוא פחות משמעותית? על זה נסכים? החולים קשה פחות משמעותית? בוודאי שלא. תסתכל מה קורה במחלקות הקורונה. עוד ועוד מחלקות נפתחות. בבתי החולים סוגרים עוד ועוד מחלקות פנימיות בשביל לתת מקום לחולי הקורונה. אנחנו רואים מה קורה בבית חולים הדסה עם 150% ו-160% תפוסה למחלקות הקורונה וגם בתפוסה במחלקות הרגילות. רואים מה קורה בשיבא, רואים מה קורה באיכילוב, רואים מה קורה בבתי חולים נוספים. גם ברמב״ם, אין ספק, הקורונה הפעם זה סיפור אחר. אני לא הולך למקום קטסטרופלי כשהיינו בו בגל הראשון, ובאמת באמת פחדנו מהנתונים. בוא ננסה משהו אחר. האם אנחנו נסכים, יאיר, האם נסכים שמספר המתים בישראל הוא מהנמוכים בעולם? כן, לחלוטין. היום אנחנו עומדים על מספר נמוכים. עובדה אחת לפחות אנחנו מסכימים. אני אגיד לך למה אני אומר לך את הדברים האלה, כי בעיניי בסוף לא עושים סגר, כי אני רוצה לשאול אותך שאלה, האם יכול להיות שהנגיף נעשה יותר קל להדבקה, הוא יותר ויראלי, אבל עם פחות עוצמה? יש כזו אפשרות? יש כזאת אפשרות, אני לא בטוח שזה מה שקורה עכשיו. הנגיף מכפיל את עצמו, ואנחנו רואים כיצד הוא עוד ועוד אנשים מצטרפים למעגל הזה, אנחנו רואים לפי העקומות של התחלואה, שהם לא רק מזקנים, הם בעיקר צעירים, וגם החולים הקשים בבתי החולים, התמהיל של החולים, שאנחנו שומעים, מדברים על מחלקות הקורונה, בבתי החולים בכל הארץ, ואני מדבר עם לא מעט מחלקות קורונה, התמהיל של החולים משתנה, זה לא אותם חולים, זו לא אותה מחלה, היא משתנה ומתעצבת, ואני לא בטוח שאפשר לקבוע שהיא קלה יותר, למרות שכולנו היינו רוצים לומר שהיא קלה יותר. כי אם הדברים שלך, שאתה אומר, הם נכונים, אז ממשלת ישראל היא חסרת אחריות, כי נדמה לי שבמרץ, ב-600 נדבקים, סגרו פה סגר כללי.
אנחנו היום מגיעים לסיים, לפיקים של כמעט 2,000 נדבקים, והכל פתוח. שכחת למה סגרו, לא סגרו את 600 הנבדקים, כשהיינו על 600 נבדקים, בגלל שרצינו לעצור את העקומה, אלא רצינו לדומם מצב, כדי להכין את מערכת הבריאות לקראת אפשרות של תחלואה עצומה יותר, כמו שראינו באיטליה, רצינו לדעת שיש לנו מספיק מכונות הנשמה, והצוות הרפואי יודע איך להתמודד עם הקורונה. היום הצוות הרפואי בהכרח, בהחלט יודע איך להתמודד עם חולי הקורונה. גם הנהלי הטיפול השתנו, הנהלים של מה מגדירים אדם חולה, אנחנו לא ממהרים לאנשים, כל בן אדם שמתקשה מאוד בנשימה, וחולי הקורונה מאוד מתקשים בנשימה, עושים הכל כדי לא להגיע למצב של הנשמה, כי הנשמה הוכיחה שזה מוביל להעלאת התמותה, וישראל נמצאת במקום אחר. אוקיי, בארצות הברית נדמה לי שבארצות הברית מודיעים שמגיעים לגל השלישי של הבדיקות, זה ארצות הברית נדמה לי, עם 30,000 חולים שמנסים לעבוד איתם על חיסון חדש, אתה מכיר את זה? אנחנו 50,000 חולים, אותו חיסון של אסטרזינקה. כן. כן, אנחנו כבר נמצאים בחיסון שבודקים אותו מול ברזיל ומול 50,000 נבדקים. התחיל באנגליה, חברת תרופות אנגלית שמדברת ועושה את אותו נושא, חיסון בדומה למודרנה. אלו בשורות מעודדות, בשורות טובות, זה נמצא כבר בישורת האחרונה, אבל עדיין גם לקראת תהליך הייצור שלו, אנחנו לא מדברים לפני ספטמבר, אוקטובר, לפני החורף, ועד שהוא יגיע לכאן, אם הוא יגיע לישראל, אני לא חושב שזה דבר שאנחנו יכולים לסמוך עליו בניהול של המגפה. אותי זה די מדהים שהווירוס שאנחנו כמעט לא יודעים עליו דבר, הנגיף הזה, כבר הצליחו למצוא לו חיסון. זה לא יאמן. תרשה לי אותי פסקטי. זה לא יאמן, מה שאנחנו יודעים עליו, מה שאנחנו יודעים היום על החיסון הזה, על הווירוס הזה, זה משהו שלא ידענו לפני 3 חודשים, ואני מניח שבעוד 3 חודשים, אפילו חודש, אנחנו נדע עליו הרבה יותר בבחינת ההתמודדות איתו. תגיד, איפה אתה נמצא עכשיו? אני נמצא בצפון, כתב צפון עוד לפני הבריאות, 15 שנים כתב צפון, בוא תן לנו את האינסייט שלך, איך אתה רואה את מצב העניינים? הזירה נהדרת, כפר ארדוב זו הזירה הנכונה, זירת המשחקים של חיזבאללה, מרשה לעצמו לפעול בה, וגם צהל מוכן להכיל אירועים בה. תסביר למה, כי היא זירה יותר רקע באוכלוסייה? אקס-טריטוריה, בלי אוכלוסייה, היא זירה שנמצאת במחלוקת, כי הלבנונים בעצם טוענים שהם שהיא שייכת להם. כל המאבק בין חיזבאללה זה לא על שטולה או מטולה, אלא בעצם יש להם מספר נקודות, 7 נקודות שהם טוענים שהם שלהם, ולמענן הם נלחמים. חוות שבא, נדמה לי. חוות שבא, אנחנו הרבה יותר יכולים להכיל אירוע כזה של חציית גדר, חציית גבול קו כחול בהר דוב, מאשר אירוע קורנט באירון, ששם זה זירה אזרחית לחלוטין, כך שאם תרצה זו זירת המשחקים של צהל ושל חיזבאללה, ברגע שחיזבאללה לוקחים את התגובה שלהם למוות, לחיסול של אותו פעיל בסוריה, לזירה הזאת, זה נותן לנו תחושה הרבה יותר שקטה. אגב, הדיבורים על כך, האם בצהל נתנו במקרה, כמו שאמרת, דיברת עם אסף מקודם, שלא יכול להיות שהיינו מאופסים עליהם, וירי מאוד מאוד כבד, ושמענו את זה, שמעו את זה בצפון, נו, את מה אתה אומר על זה? לעבר האזור. מה אתה אני אומר? אני אומר שבפעם שעברה כשדיברנו על התחמונים ועל הדרך שצהל מקפיץ מסוקים לאוויר ועושה מופע פירוטכניקה מרהיב מאוד באירוע האחרון בין המצרים בספטמבר, אמר לי במפגש עם גנץ, אתמול הייתי עם שר הביטחון גנץ בפיקוד הצפון, לקראת אותם היה לנו תדרוך הכתבים, ואמר לי סגן אלוף בכיר שהיה מאחורי הסודנים, אמר, הדיבורים שלכם בתקשורת שאתם מנסים להוכיח שבצהל ויתרו או בצהל אפשרו לחיזבאללה פוגעים בנו מאוד. רוצה לומר, יש דברים מאחורי הקלעים, אני מתאר לעצמי, אני מתאר לעצמי שהסיבה שאותם ככל הנראה 5 לוחמים של צבא חיזבאללה שמצליחים לחזור... התחלת פעילים, עבדת לוחמים, תקרא להם בשם שלהם, מחבלים. לא פעילים, לא לוחמים, מחבלים, בחייה. חיזבאללה... אתה בערוץ 20, מחבלים. חיזבאללה זה צבא, ואנחנו צריכים להתייחס אליו כצבא. לא לזלזל בו, יש להם יכולות גדולות, ואני חושב שאני אני לא מזלזל, אבל אני קורא להם מחבלים. לחמאס אפשר לקרוא מחבלים. טוב, נקרא לזה, בוא, יאיר. חיזבאללה זה לא ארגון גדול. יאללה, בוא נסכים צבא של מחבלים. יאיר קאוס, תודה רבה לך על העדכון. שישאר שקט, בינתיים איך אמרתי? רוץ ולא סוף. אמן, תודה רבה לך. אנחנו שוב צריכים לצאת להתפרנס. אל תלכו לשום מקום. ערוץ 20 העדכונים החמים. להתראות. אנחנו ממשיכים כאן בערוץ 20 לתת לכם את כל הדיווחים החיימים מה קורה. כן, אסף משניות, לפני שאנחנו עוברים לצפון,
כן, שני עדכונים. יש למעשה התגובה של חיזבאללה בצורה רשמית יצאה. מה שחיזבאללה אומר זה שישראל דיווחה שקרים בנוגע לחדירה. לחיזבאללה לא היה שום קשר בין חילופי האש החד צדדיים מישראל לעבר חוות שבא בלבנון. התעמולה בתקשורת הישראלית על מחבלים פצועים או הרוגים שקרית. התגובה שלנו, וזה אולי החלק החשוב, התגובה שלנו עדיין לא הגיעה, תהיו מוכנים לתגובה גם לעבר הפגז שפגע בבית במורדות ארדוב, זה חלק מתוך התקיפה הישראלית שנפל פגז. לכאורה, וכאן צריך להגיד, צריך להוסיף שהיום בשמונה בערב, ראש הממשלה ושר הביטחון, נתניהו וגנץ, עושים מסיבת עיתונאים. בהחלט. הלל ביטון רוזן בקריית שמונה, ערב טוב, מה קורה שם? ערב טוב שמעון, אנחנו כאן נמצאים בקריית שמונה, ממש מאחריי כאן אנחנו יכולים לראות את הר דוב, ההר בו באמת התרחש האירוע מוקדם יותר. אני רק אוסיף על הדיווחים שלכם שככל הנראה לפי הערכות של גורמים גם במערכת הביטחון וגם במערכת הפוליטית, תצפיתניות של צה"ל זיהו חוליית מחבלים של ארגון הטרור חיזבאללה, חיסלו אותם ובכך בעצם סיכלו פיגוע. ייתכן שאותה חוליה לא תכננה באמת להגיע לאימות עם חיילי צה"ל, וזה בעצם לא אותו פיגוע שכוחות חיזבאללה למעשה מדברים עליו כבר כמה ימים, ולכן גם יצאה הודעה בדקות האחרונות שלמעשה אומרת הנקמה שלנו על הרג הפעיל עוד תגיע. אז זה מבחינת הדבר הזה. באמת בשעה שמונה גם נתניהו ראש הממשלה וגם שר הביטחון בני גנץ צפויים למסור הצהרה לתקשורת. לפי הדיווחים שאנחנו מקבלים וגם לפי ההתייחסות של נתניהו, מדובר עדיין באירוע בהתהוות, ככה ראש הממשלה מגדיר, וזה כנראה מה שאנחנו הולכים לשמוע הערב. לצידי נמצא כאן בועז גולן. אז אחר הצהריים טובים, מה שלומך? בסדר גמור. מה ידוע לך? תשמע, קודם כל, אני חושב שהגדרת את זה נכון. קודם כל, צריך לומר שפו לעבודה של התצפיתניות. הייתה כאן עבודה של מודיעין מהפיקוד העליון שידע שצפוי אירוע, או שלפחות צפויים סיורים של מחבלים לאורך הגדר כהכנה ל... גם אם זה לא חוליית מחבלים שתכננה בדיוק את מה שקרה, זו חוליית מחבלים שהיא נמצאת שם לטובת משהו. לא מסתובבים סתם, לא עם טילי נונטט ולא עם נשק חם, וזה ברור שהייתה כאן... הטיפול באירוע היה נכון. הטיפול באירוע היה מקצועי לחלוטין. כשאתה מדבר עם גורמי צבא ואתה שואל אותם האם אחרי שמנסים לפגוע בנו לא צריך להסלים את האירוע, אומרים לך, תשמע, אנחנו נמצאים היום בתקופה שצריך שיקול דעת, עם הקורונה, עם כל הבעיות הכלכליות שיש, עם כל הדברים שיש, אף צד לא רוצה להיגרר לאירוע, אבל אנחנו תמיד צריכים להראות לארגוני הטרור, בוודאי לחיזבאללה, שידנו על העליונה. אז אנחנו כמובן נמשיך ונעדכן גם בדיגיטל של ערוץ 20 וגם כמובן על המסך, ונהיה כאן לאורך כל הערב. שימו, אנחנו מחזירים חזרה את השידור אליך. 100%, תודה רבה לכם, אנחנו נהיה איתכם בקשר בהמשך. אסף משניות, עדכונים שלך. בשביל להבין עד כמה אנחנו נמצאים באיזשהו אירוע שלא כל כך ברור מה קורה בו וכמה יחסי הכוחות לא כל כך... תן לנו אנקדוטה. בדיוק, זה משהו שכרגע מגיע מתוך לבנון. תמונות של אמו של המחבל שממנו כל הסיפור התחיל, היה לי כמה למחסן, שנהרג ביום רביעי שעבר, או בסוף שבוע שעבר, שבעצם מגיעה בעצם בטקס הידוע בעקבות אירועי נקמה של מחבלים, מחלק את הסוכריות ואת הממתקים כאות תודה לחיזבאללה, ומודה לחיזבאללה על הנקמה על האירוע. שצריך להגיד שוב, שהחיזבאללה בכלל עכשיו מוציא הודעה לא מזמן, שמכחיש בכלל שזה אירוע שיזום אצלו, וכאשר נתניהו ושר ביטחון וגנץ מודיעים על מסיבת עיתונאים בשעה שמונה, וכולנו משבחים ומהללים את צה"ל, תגיד לי, היה או לא היה? אנחנו רואים פיצוצים, תראה, אנחנו ב-2020, אנחנו רואים פיצוצים, תמרות עשן, וחלק מהאנשים מנסים לשכנע אותנו שלא היה פה כלום בכלל. אז זה כבר הערכה שלי שמה שאני יכול לומר לך. כן. אני מאמין שהיה פה אירוע שמבחינתו של חיזבאללה הוא כישלון, כי אם באמת היה לפחות לכל הפחות מטרה לפגוע בחיילים ולא קרה כלום. הדיבור הוא שניסו לפגוע בטנק של צה"ל, זה לפחות איזה סוג של גרסה שאני שמה מסתובבת, היא לא רשמית. זה גרסת הקורנט שצה"ל לא מכיר אותה. זה גרסת הקורנט. צה"ל לא מכיר. צה"ל אומר, אנחנו לא מכירים דבר כזה, אירוע כזה לא היה. מה שהיה זה ניסיון חדירה של מחבלי חיזבאללה, חיילי חיזבאללה, טוב מאוד, לתוך ישראל. כן. חיילים מחבלים, האמת זה שניהם. כן. והאירוע הזה צריך לומר שהוא קשל, כלומר מבחינה הזאת הם לא הצליחו במטרה שהם הציבו לעצמם. יכול להיות שמה שאנחנו פשוט רואים כניסיון סוג של לחסות על הכישלון הזה, נסראללה בא ואומר שבעצם לא הייתה פעולה ולא שנכשלנו בה. וצריך להגיד פה ביושר גם לצופים העיקריים שלנו, אנחנו לא יכולים לספר את כל הדברים, אבל אני יכול להגיד עד כמה שידי משגת שהצבא פעל פה בתבונה רבה, ובהיגיון, ובתחכום, מהירות ובמהירות, ובמודיעין מצוין,
וגם התוצאה, ברוך השם, זה לא מובטח לנו תמיד, אבל אנחנו רואים כל הכבוד. אנחנו נצא להפסקה קצרה לפרנסה, אנחנו תכף נשוב. אנחנו ממשיכים בשידור המיוחד לאור האירועים בצפון. יכול להיות שאנחנו מתחילים לסכם אותם. אסף משניות, הכתב הצבאי של ערוץ בשבע, נמצא איתי. בואו נעדכן את הצופים שלנו, מה אנחנו יודעים נכון לעכשיו. עם הממתקים של... בואו תספר לנו, כי כל רגע נכנסים פה דיווחים שונים. כל רגע נכנסים דיווחים שונים. מה שאנחנו יודעים זה שבשעה 3:30 חדר כוח לכיוון ישראל. ישראל, בהר דוב. כל הערכות מדברות כמובן שזה כוח של חיזבאללה. חיזבאללה מכחיש את העניין הזה. צהל הגיב לחדירה הזאת בצורה מאוד מהירה, בירי מסיבי, גם של ירי מסוק. צריך להגיד שאמרת יותר מקודם שהצבא ידע על החוליה הזאת כבר 3 ימים, והקו אחר, כלומר, זה הישג מודיעיני יפה. הישג מודיעיני מאוד, אני חושב שהוא מלמד אפילו עד כמה יכולות של ישראל, בטח באזורים הקרובים לגבול הוא מאוד גבוה. אני יכול להגיד לך שמאז שיצאה ההודעה של חיזבאללה, שהם מכחישים כל קשר לאירוע הזה, הסתכלתי עכשיו בכל מיני אתרים ברחבי העולם, לא קונים את הסיפור הזה, כלומר, מבחינת רחבי העולם, לא משתכנעים מהדברים של חיזבאללה, מבחינתם זה אכן הכוח של חיזבאללה. גם הם לא יודעים כמובן לדווח האם יש שם נפגעים או לא, או שבעצם כולם יצאו בריאים מהאירוע הזה. הסיבה היא כמובן כי בעיקר יש לנו הרבה חוסר מידע שגם מגיע מהצד של חיזבאללה. וצריך להגיד שחיזבאללה אומר בעצם, זו הודעה רשמית של החיזבאללה? זו הודעה רשמית. שזה לא הפעולה שהם התכוונו אליה? בהחלט, זו הודעה רשמית של חיזבאללה, זאת לא הייתה הפעולה שהם התכוונו אליה, זה אירוע שהם בכלל לא מעורבים בו, הם אפילו ניסו לומר אפילו שזה ירי דוט של כוחות צהל שירו על כוחות צהל אחרים. תשמע, הבן שלי אמור להשתחרר מהצפון ולבוא איתי בתשעה באב לכותל. עכשיו שוב, גידי, מה נעשה? כנראה שאתה לא יוצא. אסף משניות, תודה רבה לך על השידור המיוחד שהיית איתנו. אני כאן אומר לכם גם ערב טוב, תודה רבה למוסי וליורם ולכל מי שליווה את המשדר המיוחד. אני מעביר את השידור להלל ביטון רוזן ולבועז גולן. להתראות. שלום. השידור שלכם, חברים. שלום, שמעון, אז תודה רבה. אנחנו עדיין נמצאים כאן למרגלות הר דוב בעיר קריית שמונה. בועז, לפי מה שאנחנו שומעים כרגע, כתב הצבאי אסף משניות, הוא טוען שבוצעה חדירה, ובעצם מדובר על הישג מודיעיני יפה שצהל ידע להיערך וחיסל את החוליה. בהמשך הדברים שלך. טוב, קודם כל, התדרוך של צהל, הכתבים הצבאיים, וקיבלנו את התדרוך ושמענו את התדרוך, היה על כך שנכנסו לשטח ישראל. זאת אומרת, צהל כבר בתחילת האירוע כבר התקן אותנו עוד לפני שדיווחנו החוצה על כך שנכנסו לשטח ישראל. האם זו החוליה שתכננה את אותה תגובה שארגון הטרור חיזבאללה מדבר עליה? קשה לדעת. יכול להיות שזו אותה חוליה. יכול להיות שלאור הכישלון, שני במצטבר רק בתקופה האחרונה צריך לומר את האירוע הקודם עם ירי הנונטט, שגם לא צלח להם מבחינת נפגעים, בצד שלנו, ברוך השם. אז צריך לומר שיכול להיות שחיזבאללה מבין שהוא נוחל כישלונות מול גם המודיעין שלנו כאן בישראל, גם מול מי שרשר את הפיקוד למעלה עד לתצפיתנית שרואה ועד ללוחמים בשטח שיוצאים לרדוף אחר המחבלים, ואז הוא אומר, טוב, זה לא התגובה שלנו. אם נניח, אנחנו עכשיו מסתכלים על כלל השכונה בה אנחנו גרים במזרח התיכון, אנחנו באמת רואים גם את האירוע שהיה ביום שבת בגבול סוריה, ואנחנו מוסיפים כל מיני דיווחים על דברים שקורים מדי פעם באזורים יותר מרוחקים, וגם מה שקרה היום בלבנון. האם אתה חושב שבסופו של דבר המחבלים הערבים שנמצאים גם באיראן, גם בסוריה, גם בלבנון, יכול להיות שהם רוצים להגיע למערכה צבאית עם ישראל, או שמה חוששים מכך? תראה, אני לא חושב שהמחבלים מעוניינים, ארגוני המחבלים מעוניינים להגיע למערכה צבאית עם ישראל בכלל אף פעם. לא מעוניינים, הם מעוניינים לנגוס, הם מעוניינים להתעצם עם הזמן כדי לממש את התפיסה האיראנית שאומרת בואו נקיף את ישראל בכל גבולותיה במחבלים שלנו, אם זה בסיוע של חמאס, שהוא לא זרוע ביצועית של איראן, אבל הוא עדיין משתף איתה הפעולה, אם זה חיזבאללה שהוא ממש זרוע ביצועית, אז כשאתה בא ומקיף, אתה רוצה להקיף ולגדול ולהתעצם ולהכניס גם בסוריה, תחמושת ולקראת יום הדין מה שהם מכנים אם וכאשר, אז הם פועלים בעניין הזה, אבל הם מעוניינים כל פעם לתת את הנגיסות הקטנות האלה, במיוחד כאשר ישראל פועלת או בוא נאמר מייחסים לפעילויות כאלה ואחרות. אגב, חיזבאללה ובאיראן בטוחים תמיד שזו ישראל, בלי קשר למה שאומרים,
ואז בעצם זה לא עניין של רצון להיכנס למלחמה. אז אנחנו עכשיו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה המשדר המרכזי עם ליטל שמש. אנחנו כמובן נלווה את ליטל לאורך המשדר וגם בהמשך הערב. הפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים למשדר המרכזי.